אני ליאורה אופית, ואני מרכזת מתארי חירום של בית החולים רמב"ם. זה אומר שהתפקיד שלי עם הרבה מאוד צוות להכין את בית חולים לכל האירועים השונים שקשורים בחירום. אנחנו בנינו בית חולים תת-קרקעי אחרי 2006, שהבנו שאנחנו עלולים להיות מותקפים. בית חולים תת-קרקעי שמכיל כ-2,000 מיטות. היות ויש לנו מצוקה גדולה של מקום, החלטנו שהחנייה שאנחנו מקימים נקים אותה בצורה כזאת שאפשר יהיה להפוך אותה לבית חולים חירום. זה חייב אותנו בתוספת תשתיות, תוספת גובה ותכנון מדוקדק של איך הופכים חנייה לבית חולים. בנינו תוכניות מאוד מאוד מדויקות שמדברות על זה שתוך 72 שעות אנחנו צריכים להפוך חנייה לבית חולים בעזרת הצבא. אנחנו נאלץ לרוקן את כל בית החולים מכלי רכב תוך 72 שעות, כך שיש לנו זמן לעשות את זה בהתאם לרמות הכוננות. כל מחלקות בית החולים ירדו לפי סדר בנוי מראש, ירדו לבית החולים חירום עם הציוד שלהם, עם המיטות שלהם. אין לנו הרבה מחסנים ברחבי בית החולים, ולכן אנחנו בונים על הציוד הקיים במחלקות. לכל מחלקה יש רשימת תיוג, צ'קליסט, שכתוב שם בדיוק מה הם צריכים לעשות, מה הם מורידים, איך הם מורידים, עם מי הם צריכים להיות בקשר. הכל מסודר ברשימות תיוג ברורות למצב שאנחנו נוכל לעבוד בבית חולים חירום. בנינו, כפי שאתם רואים כאן, 4 חדרי ניתוח. חדרי ניתוח שיתופעלו אך ורק אם אנחנו נהיה תחת ענן חלך. זאת אומרת שיש שימוש בלוחמה כימית. כל עוד אין שימוש בלוחמה כימית, יש לנו חדרי ניתוח ממוגנים מעל הקרקע, במקום הרגיל, ויש לנו חדר מיון ממוגן מעל הקרקע, כך שהפעלת חדר ניתוח הזה יהיה אך ורק שנהיה תחת ענן חלך. היות והחדר הוא חדר איננו סטרילי, יש בו לחץ אוויר חיובי שמאפשר לנו לשמור על ניקיון החדר. אפיינו את הסוגים השונים של הניתוחים שנאלץ לעשות כשאנחנו תחת ענן חלך, כי כשאנחנו תחת ענן חלך אין נכנס ואין יוצא מבית החולים, כך שנצטרך לטפל בנפגעים שיש לנו בבית חולים באותו זמן. איזה ניתוחים אנחנו רואים היום? היום עשינו סימולציה של ניתוח בטן, פצועה אחת שהגיעה עם בטן פתוחה, היה צריך לעשות לה ניתוח. ראינו כאן את המנתח, ראינו כאן את המרדים, ראינו שתי אחיות ובחור, כל הצוות שנמצא בחדר הניתוח. ראינו קליטה של נפגעת מאמבולנס, באמצעות אמבולנס, נפגעת ראש. קיבלנו אותה, כפי שהנהלים קובעים, חבשנו אותה והיא נשארת לאשפוז. ראינו כאן חולת דיאליזה שקיבלה טיפול בדיאליזה. זה יוצא דופן שיש לנו כאן 96 עמדות דיאליזה ממוגנות, כך שיש לנו אפשרות לתת טיפולים לחולי דיאליזה סביב השעון ל-24 שעות. אוכלוסייה נוספת שהיא מאוד מהותית זה אוכלוסייה שמקבלת טיפולים אונקולוגיים, שהם חייבים לקבל את הטיפול גם בזמן מלחמה, ולכן יש לנו כאן עמדה, מחלקה, פתחנו ממש מחלקה לטיפולים אונקולוגיים בבית החולים הזה, בית חולים חירום, במידת הצורך. גם בחולים האלה אנחנו יכולים לטפל. בית החולים שלנו מונה כ-1,000 מיטות, יש לנו כאן מקום ל-2,000 מאושפזים, כך שאנחנו נוכל להגדיל, אם נקבל סיוע של כוח אדם וציוד, נוכל להגדיל את כמות החולים שנמצאת בבית החולים ולהכפיל אותה פי-2 עם כל התשתיות. חשבנו על איך נותנים אוכל, איך עושים צילומי רנטגן, יש לנו אזור מעבדות כאן. כל התשתית שיש לנו בבית חולים בכלל קיימת כאן בבית חולים חירום, על מנת שבאמת נוכל לתת מענה לאוכלוסייה שמגיע לה, מענה בטוח גם במצב של מלחמה. מה עם מיילדות? יש לנו אזור מאוד גדול של מיילדות. אני מאמינה שבזמן מלחמה כל היולדות מהאזור יגיעו לכאן, וזה המקום היחידי שהוא ממוגן, למעט נהריה שיש שם גם בית חולים ממוגן. יגיעו לכאן, נקבל אותם, הם ילדו בשלום ויביאו את הצאצאים לדור הבא. יש לנו גם לזה פתרון. וגם כמה מילים, האירוע מיוחד
שמתרחש היום ומחר ברמב"ם, שזה אני מבינה פעם אחת בשנה. כן. ועל משלחת שבאים משלחות מכל העולם. פעם בשנה אנחנו עושים אירוע סאמיט, אירוע שאנחנו בו מקבלים אוכלוסייה שתומכת בבית החולים מהעולם כולו. אנחנו מציגים את בית החולים, אנחנו, יש לנו פסגה עם הרצאות, יש לנו ערב גאלה מאוד מרשים, ואנחנו מחזקים את הקשר שלנו עם הקהילה העולמית בעולם כולו. יש תורמים קבועים שאתם פונים, שגם מגיעים היום למשל מחר? לא יודעת להגיד לך. לא יודעת. תודה.